אתה רשמת אותה לגן עירייה? את יודעת מתי אנחנו מקבלים תשובות? ביולי. יולי? זה לא מגוחך? זה הכי דיבלי שאפשר, גם אנחנו מקבלים. במיוחד לאור העובדה שיש מצב שהוא בכלל לא ייכנס. לא, אנחנו נראה לי בסוף מה, או בתחילת יולי. זה מלחיץ, זה מדאיג אותי, כי אם הוא יגידו לי אין מקום, הוא יליד אוגוסט, מה? אני לא יודעת, בגבעתיים, את יודעת, זה לא? מה זה זה? לא פותחים את זה, בובי. כי אחרת לא תוכל לחלל. לא, תחזיק את זה. תחלל, בובי. לא ככה. אבל זה פתוח חיים. אי אפשר לפתוח את זה. יאיר, בוא נעלה לך איך מחזיקים את זה. אבל אי אפשר לפתוח את זה חיים, זה פתוח. תנסה לנשוף ותראה שזה עובד. תנשוף ותראה שזה עובד. אתה רואה? זה עובד. תביא לי את הכדור הנשמוך. לא צריך לפתוח. זה עובד. הנה, אבל עכשיו הצלחת, תשרוק. תחלל. הנה, עובד. זה עובד, בובי. לא צריך לפתוח את זה, מתני. לא, אני לא אצליח להיכנס לו. תבקש אבל ממתן להיכנס. אז מתן, אתה תיקח את האקורדיון ואת הגיטרה. בוא! מתן! אני מנגן, אתה מנגן, אני אבל מתן, יש גם אקורדיון ויש גיטרה. מנגן בגיטרה. תראה, דוד גלעד, זה מצלם אותך, אתה יודע למה? שיהיה לך בר מצווה, אנחנו נקרין את זה שם במסיבה. ככה, תפקה. בדיוק, ככה. אני מנגן, אתה מנגן. אני לא יכול להראות, נועה, איך בדיוק אני אראה? היי, בלי. בוא תראה רגע משהו. תראה, אתה רואה מה יש שם? יש שם אקורדיון, ואתה רואה מה יש אצל אבא? יש אצלו גיטרה, ואתה יודע מה עוד יש בחדר? יש אורגני. אז יש לך כל כך הרבה כלי נגינה, לא צריך לבכות בגלל חולים. תיקח אחד אחר. זה הרי, מה את נוגעת? לא נורא, אז יש לך עוד כאלה. אז זה קומי. מגבון. סליחה. לא, תפסיקו לריב. מתני, יש בחדר ככה משחקים. לא לצעוק. עוד שנתיים מהיום הם הולכים מכות. רגע, נכון יאירי, יאיר, אתה יודע למה אבא מצלם? שהוא אוכל להקרין את זה במקרים שלך. די, יאיר, די ממי. יאירי, מה קרה? אבל פעם יאיר. לא, זה לא שלך, אתה בבית של מתן? זה של מתן? לא, זה לא שלך. טוב, אני אנגן יש לך בגיטרה. מלא משחקים. לא מספיק הבחיות? יאיר, די, מספיק לבכות, די.